בואו לטעום איתנו קינוחי פירות. המנגו נראה מטורף. זה חריג. אמא! וואו. האמת, אני לא אוהבת פיסטוק, וזה טעים ברמות. יש פה את הפקן. סאונד מספק. וואו. תראו, זה אומנות בעיניי. אעשה עכשיו ביס מגרה. וואו. חתיכות של תותים בפנים. כן. זה הכי טעים. אפשר להשיג את כל הקינוחי פירות האלה מ-I Love Eat באשדוד. אין משלוחים, אבל אפשר להגיע לאסוף. וואו. יש פה ריח מטורף של פטל. אנחנו לא יודעות מה זה. מה זה? מי שיודע איזה טעם זה, שיכתוב בתגובות. זה נראה מגניב בטירוף. אנחנו לא יודעות איזה טעם זה. מה זה? חמל בפנים. מגרה זה ונראה חמל בפנים. וואו, תקשיבו, זה אחד הטעימים. וואו. תראי לי את הבפנים. תקשיבו, כל פעם אני